מה זה אילת בשבילכם? כיף שכולם שמחים, מאושרים, כולם משתדלים ליהנות, כיף. אז זה חופש וקיץ ו... כן, הרבה שמש. עיר חופש דומה לירושלים בלי הים. אנחנו מרגישים פה בבית, משום מה. עיר קיץ, יפה מאוד, חול קטן. קניון. ים, בית. שמש, נופש, חופש, והרבה שמחת חיים. עיר החופש שלנו, של הישראלים. לא לנסוע לטורקיה. נופש. שמש, ים. ים, בריכן, קניון. ים. בעיקרון עיר תיירות, אבל לבלות בעיקר. Beautiful. זה נופש תמידי. מי שחי פה יכול להבין. Beautiful water. אילת זה חופש, באים לפה להתפרק, ליהנות. Beautiful people. כיף, חום, נופש, מלונות. And beautiful friends. אני אישית ממליצה לאנשים לא לגור באילת, כי אז אתה לא יכול לבוא לנופש. את זה תמחוק בעריכה. אין על אילת, אין.